יש שואלים עם הרב זלמן ברוך מלמד. שלום לכם. יש אנשים שסבורים שאדם שהוא ענב הוא גם עצוב, מפני שהוא לא מעריך את עצמו. הוא חושב שהוא מלא פגמים וחזרונות ואין בו שום מעלות, וזה כמובן מעציב. לעומת זה, האדם הגאה, שחושב שיש לו המון כוחות, הוא מוצלח מאוד, הוא חושב באיזה תחום הוא מתגאה, מפני שהוא יפה, או מפני שהוא חזק, או מפני שהוא חכם, או מפני שלושתם, הוא מאושר, שמח. באמת לא כן הדבר. הענב הוא האדם השמח והמאושר, מי שענב באמת. והגאה הוא אדם שיש בו עצבות. הענב, אין פירושו של דבר שהוא חושב שהוא מסכן. הענב הוא זה אדם שלא מחפש את המעמד שלו, ושיודע שכל מה שיש לו זה לא ממנו, זה ריבונו של עולם נתן לו. ואפילו שיש לו המון המון כוחות, והוא מודע לעובדה שיש לו המון המון כוחות, הוא לא מתגאה בהם. הוא חושב הכל מתנת השם. וגם אם הוא יודע לנצל את הכוחות ומשתמש בהם ושוקד, נאמר על התורה, גם זה הוא מייחס לטוב השם שהקדוש ברוך הוא עוזר לו להיות שקדן ולהצליח בלימודו, ולא מייחס לעצמו דבר. הכל מתנת שמיים. הוא שמח שריבונו שלם נתן לו את כל הכוחות האלה. בכל מה שיש לו הוא שמח. הוא שמח בחלקו. אין לו שום תביעות. הוא ענב. הוא לא חושב שמגיע לו שום דבר. ועל כן כל מה שיש לו רק משמח אותו יותר ויותר. לעומת זה הגאה ששואף להיות מוצלח ולהתבלט ולהיות מיוחד. אם יש אחרים שמצליחים יותר, זה מפריע לו. הוא מקנה, ויש לו צער, וגמת נפש, וכמה שהוא יכול להצליח מאוד מאוד, אבל תמיד הוא משווה את עצמו עם אחרים. תמיד יש לו תחושה שזה לא כמה שהוא מצליח, אולי זה לא מספיק מצליח. השאיפות שלו לא מספקות אותו. והגאה הוא תמיד בתחרות ובמתח ובצער. להיות בעל מידות טובות זה גם להיות מאושר. להיות ענב זה להיות מאושר. מידות רעות זה אדם מסכן ומצטער. דווקא גדולי ישראל הם מצטיינו בענבה. אברהם אבינו, חז"ל אומרים על פי הפסוק, שאברהם אבינו אמר שאנוכי עפר ואפר, זה מבטא את ענוותנותו הגדולה. אברהם אבינו שהיה גדול בענקים, אבי האומה, ענב, מבטל את עצמו אנוכי עפר ואפר. משה ואהרון, מנהיגי ישראל, אומרים ואנחנו מה? דוד המלך אומר אנוכי תולעת ולא איש. הם ידעו את ערכם, הם הניקו את ישראל. משה ואהרון ידעו את ערכם, משה הכיר את ערכו. והוא, התורה מספרת עליו שהוא היה ענב מכל אדם. הוא לא ייחס את כל המעלות שיש בו לעצמו. הוא ייחס את כל המעלות האלה למתנת השם, שנתן לו את הדבר הזה כדי שהוא ימלא את תפקידו. הוא יכול למלא את תפקידו בתקיפות, בגבורה, בנחישות, בתור שליח. לא מצד עצמו, לא מצד המעלות שיש בו מעצמו, אלא מצד שריבונו של עולם שלח אותו, והוא נותן לו את הכוחות, ובשם השם הוא עושה את כל מעשיו. נמצא שיכול להיות אדם עם כוחות עצומים, ובכל זאת ענב, וענב מכל אדם. גם רבי אומר את הגמרא שהוא היה ענב. מי שמת רבי, בת לה ענבה. הגמרא מציינת שמימות משה רבינו עד רבי לא הייתה תורה וגדולה במקום אחד. זאת אומרת, רבי הייתה בו איזה מעלה מיוחדת, בולטת, לעומת שאר העם, בליטה מיוחדת שלא הייתה כדוגמתה מימות משה. ואף על פי כן, אומרת הגמרא עליו, אולי דווקא מפני כן, דווקא הגדלות שלו היא הביאה אותו לענבה הגדולה. מתוך התורה והגדולה המיוחדת שהיו בו, הוא הכיר שהכל מת השם,
וכמה שאדם, כשאדם מכיר שהכל מתעשם, כמה שהוא מקבל יותר, הוא יניע יותר ענבה. הוא יניע יותר בטל כלפי הטוב האלוקי המשפיע עליו. משמת רבי בת לענבה. והוא אומר, ענבה היא לא בסתירה עם הכרת הערך והמעלות שיש לו, אלא היא מתוך הכרת כל המעלות הללו, כמעלות של בונו שלם חנן אותו, ושהכל בא מטוב השם, ואני כשלעצמי מעני. עד כאן. יש שואלים עם הרב זלמן ברוך מלמד.